אז מה המצב אנשימו? כאן מדבר שון מצוות אקסטרים גיימס וברוכים הבאים לפרק חדש על סיסגו. נמצא איתי היום חבר מהצוות ואנחנו נלמד אתכם בוסטים בדאסט 2. אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. מה קורה אנשימו? חזרתם אליי והיום אנחנו נלמד בוסטים בדאסט 2 כמו שאמרתי. אז יאללה, בואו נתחיל. הבוסט הראשון נמצא כאן. תדגיש את ה-AK. ה-AK שייך ל-DP. איי. אוקיי, הם שומעים אותי? כן, הם שומעים. אוקיי, זה בוסט ראשון. יש לכם ראייה לכל מיד ולשורט. ככה אם מישהו מגיע אתם תוכלו לראות בו. מי שיש אופ תוכלי להוריד אותו בשניהם, אתם טובים עם אופ. אוקיי, בוסט שני נמצא כאן. מה זה? נתקעתי. יופי. נמצא כאן בשורט. יש פה האמת שתי בוסטים. בוסט ראשון זה פה, ממש כאן באזור של הקופסה הזאת. יושבים, תשב בבקשה. אוקיי, הוא יישב, אני אטפס עליו. קפוץ. הופה. ככה. רואים יש לכם ראייה למי שעומד פה עם אופ. תוכלי להוריד אותו בשנייה. לא בעיה. זה הבוסט השני. הבוסט השלישי זה כאן. שזה גם יש פה פרוס סמוק דווקא יפה. שב. אתם עולים לכאן. פה אתם זורקים סמוק עם מקש ימיני. לאחורה זה שפה. מי שעושה רעש לשורט. אתם רואים איך אנחנו רואים? בשנייה אתם מורידים אותו עם P90 או עם AK. בואו תראו איך אנחנו רואים את זה מהצד שלנו. מהצד הזה. הוא יישב. הוא מספיק כבר. מה אתה עושה? נראה לזה? הנה עכשיו. לך. זוז, אני זרוק. אני זרוק סמוק, אני זרוק סמוק. אתם רואים, אנחנו לא רואים אותו בכלל. הוא יכול כן לראות אותנו. אתם יודעים לבאיך הוא פוגע בי. אתם רואים, הוא ידע לאן שאני הולך. אין לי עקים שלא יחשב. עוד בוסט שיש נמצא בלונג. גם יש את הבוסט הזה. אל תדאגי, אנחנו נראה להם הכל. בוא. כרגיל אותו חבר יושב כאן באזור של הקופסאות האלה. זה יותר מהיר לעלות. יותר מהיר, אבל עדיף שתשבו פה. כי אתם יכולים לטפס לפה ישר ואז לעלות. תשב. זה יותר מהיר מי שרוצה לנסות. אם אין אף אחד בלונג אז תנסו. אתם רואים? אנחנו יושבים כאן. הוא ייכנס, הוא לא ישים לב אלינו. תקשיבו גם לצעדים. אתם רואים, הוא לא ישים לב אלינו. עד אז כבר אתם תהרגו אותו. אם יש לו אינסטינקט מהיר רק. אם יש לו אינסטינקט מהיר הוא יוריד אתכם. עוד בוסט, כמובן כולם מכירים. זה הבוסט הזה. לבלו בוקס. לבלו בוקס. רואים, אנחנו רואים מלונג. רק את הצד הזה. עכשיו בואו תראו משהו. על הקו הזה אנחנו קופצים לכאן. ואז אנחנו נראה את כל לונג. את כל הלונג דורס. שימו לב. אתם פה עם סכין, עומדים על השפיץ, מתחילים לרוץ וקופצים. ראיתם? יש לנו ראייה ממש ללונג דורס. אל תדאגו, הוא לא נתקע. ואותו בן אדם שיכנס אנחנו נוכל לראות אותו ולהוריד לו חיים. אבל לקפוץ מהר כמה שיותר. אם הוא יוריד אותך. אז יאללה, בואו נמשיך. עוד בוסט נמצא כאן, בקארס. רואים, אותו חבר עומד על השפיץ של המכונית פה. שימו לב, אני מטפס על החבר שלי. עמוד. אוקיי, ככה. אז יש לכם ראייה ללונג ולפיט. למי שישאו פה סקאוט, תוכלו להוריד את מי שישב בפיט. ממש בשניות, שטוב. עוד בוסט שיש פה, כמובן, מי לא מכיר את הבוסט, לשורט. כרגיל, כולם יודעים. עכשיו, יש פה בוסט גם בסיטי, שאם מישהו זורק פה סמוק, שימו לב, אתם רואים, אנחנו לא יכולים לראות כלום, אז מה שעושים פשוט באים לכאן, מטפסים. עם אופ אתם תראו את זה יותר טוב. נביא אופ. שנייה בבקשה. איך זה נראה עם אופ.
אני זורק רגע סמוק עוד פעם. כרגיל, מטפסים לכאן. אופס. שימו לב איך זה נראה. אתם רואים, אנחנו יכולים לראות מישהי שבקבוצה שם. גם בדאבל דורס. אפשר גם כאן לעשות את זה. אתם רואים ממש על השפיץ הזה. שימו לב. אני אזרוק סמוק. באים לכאן. תכנסו רק יותר לבפנים פשוט, ואז לא יראו אתכם. אוקיי, עוד בוסט שיש. זה כאן על הקופסה. אתם יודעים, אפשר לעבור מכאן, ככה לקפוץ ישר לשוט. ואפשר פשוט מכאן למי שנכנס מפה, לקפוץ לפה. אתם רואים למקום הזה. פשוט ככה, שיפט, וללכת. אוקיי. ככה עולים על זה. שמתם לב? יותר נעשה את מהיר. זה שוב. רגע, אוקיי. אוקיי, ראיתם איך וואלה? ממש. במקום לעשות את כל הסיבוב באמת. לבוא מפה ולעשות את כל זה, ולקחת תלופה ולקפוץ. לבוא מפה. וופה, ווופה, ואתה מפה. אוקיי. עוד בוסט נמצא ב-BA סייט. אוקיי, זה נמצא כאן. ליד הווינדו. תעלה בבקשה. תעלה רגיל. תיקח טיפה ימינה. יופי. אוקיי. אוקיי, תראו. יש לנו ראייה לכל סיטי. וגם למי שבא מהדאבל דור. פשוט יושב לי וזה מחרפן אותי. שימו לב. דאבל דור וסיטי. זה בוסט. עכשיו יש עוד בוסט אחד שאתם עולים אותו לבד, לא צריך חבר. והמדרגות פשוט ישר לקופסה פה, וזינקתם לקופסה. ואתם יכולים להוריד את מי שנמצא כאן. אוקיי. עוד בוסט נמצא באזור של T-Spawn. אוקיי. זה כאן. אותו חבר שלכם עומד על הקופסה. תעשה לי מקום. תודה רבה באמת. אוקיי. אתם יושבים, ויש לכם ראייה ללונג. אתם יכולים לראות מי שבא. אחלה בוסט, אני משתמש בו הרבה. אחלה בולבול. ועוד בוסט אם אתם באים מהטאנל, ישר ל-T-Spawn. אתם באים, רצים לפה, קופצים. הופ, עולים. הופה. אתם כאן. ראיתם? זה הבוסטים שיש. אני אעלה בוסטים באינפרנו, במיראז' ועוד מפות אחרות. אז לבינתיים, יאללה ביי.